אז במקבוק החדש יש 4 כניסות USB-C בלבד האם אפל מקדמים את העולם לעתיד נוח יותר או שהם סתם דופקים אותנו? בואו נדבר על זה USB-C זה סוג של חיבור USB, אבל יש לו הרבה דברים מיוחדים. דבר ראשון זה חיבור הרבה יותר קטן מה-USB-A שכולנו מכירים, ככה שזה מעולה, כי אפשר להכניס את הדבר הזה גם למחשב מאוד מאוד דק, כמו שאפל אוהבים. או אפילו לפלאפונים. דבר נוסף שהופך את החיבור הזה לכל כך מושך זה שאפשר לחבר אותו משני הכיוונים. אז תגידו ביי למרפי הזה שכל פעם שתנסו לחבר את ה-USB הוא יהיה בכיוון ההפוך. ה-U ב-USB אומר יוניברסל, ובאמת זה חיבור מאוד אוניברסלי. אתם יכולים להעביר דרכו קבצים, זאת אומרת להעביר נתונים, אתם יכולים להעביר דרכו פיקסלים, זאת אומרת להעביר תצוגה, וגם אפשר להשתמש בחיבור הזה כדי להעביר חשמל. הדבר האחרון ואולי הכי חשוב זה שהוא תומך בהרבה פרוטוקולים, אבל בעיקר מה שחשוב זה ה-thunderbolt 3. אז זה שהוא תומך בהרבה פרוטוקולים אומר שכשאתם תיתקלו בחיבור USB-C, יכול להיות שהוא יהיה אה, בפרוטוקול של USB-3, שהוא תומך במהירות של 5 ג'יגאביט לשנייה, או USB-3.1, שזה 10 ג'יגאביט לשנייה. אבל מה שממש מיוחד זה ה-thunderbolt 3, שהוא תומך ב-40 ג'יגאביט לשנייה. אז מה זה נותן כל המהירות הזו? דבר ראשון, אתם יכולים להעביר קבצים בצורה מאוד מאוד מהירה, אמנם לא 40 ג'יגביט לשנייה, פשוט כי הכונן עצמו, ה-SSD שלכם, כנראה לא יתמוך בדיוק במהירות הזאת, אבל לעתיד, אולי כשזה כן יגיע, זה תומך בזה. הכבל גם תומך בהעברת נתונים מספיק מהירה כדי להעביר תצוגה של מסך 5K, והוא יכול להטעין את המכשיר שלכם ב-100 ואט, זה הרבה יותר ממה שהמחשב שלכם יצטרך בדרך כלל. ומשהו ממש ממש מגניב זה שנגיד המסך שלכם מחובר לחשמל אתם מעבירים כבל usb c אחד מהמסך למחשב והמסך גם מטעין את המחשב גם מעביר את כל הפיקסלים האלה וגם יכול לשמש כמפצל USB אז זה ממש נשמע כמו הכבל המושלם אפשר להשתמש בו בפלאפונים, במחשבים ובכל דבר אבל העניין הוא שאנחנו עדיין לא מוכנים אליו נגיד מסכים, אז כן, יש את המסכים האלה שכן עובדים עם USB-C וזה ממש ממש מגניב, אבל רובם עדיין לא עובדים עם זה. אותו דבר עם כוננים קשיחים, רובם משתמשים ב a או ב thunderbolt 2. וכל הציוד ההיקפי שלכם, אם זה לא על חוטין, נגיד מקלדת, עכבר, לא יודע, כרטיס קול חיצוני. או כל דבר אחר, מיקרופון. הרוב המוחלט עדיין משתמש ב usba שכולנו מכירים. וזה אומר שאם למחשב שלכם יש 4 כניסות USB-C בלבד, אתם תהיו חייבים להסתובב ולחיות עם מלא דונגלים ומתאמים איתכם. אז בקלות אפשר להתלונן על אפל, להגיד שהם עושים את זה רק כדי שאנחנו נשלם יותר כסף על מתאמים. אבל זה לא לגמרי ככה, בגלל שאפל היא חברה כל כך גדולה, ברגע שהיא עושה שינוי, כל החברות האחרות האח... מתחילות להסתכל על זה ולעשות דברים בהתאם. כלומר, יש הרבה אנשים שמשתמשים עכשיו ב-USBC, אז הרבה יצרנים של מסכים, כוננים קשיחים, וכל דבר אחר יתחילו לייצר את המוצרים שלהם. עם חיבור USB-C. אז באמת תודה ענקית לאפל, כי הנה מקרבים אלינו בקצב אדיר את העתיד הזה שמאפשר לנו להתחבר לכל דבר עם כבל אחד נוח, אוניברסלי מאוד, משני הכיוונים ומאוד מאוד קטן. אבל כנראה שאפל לא חושבים מספיק קדימה. אייפון 7 יצא חודש אחד לפני המקבוק פרו ועדיין החיבור שלו הוא לייטנינג ולא USB-C. ומעבר לכך, הכבל טעינה שהגיעה עם האייפון הוא לייטנינג ל-USB-A זאת אומרת, אם אתם רוצים לחבר את האייפון 7 שלכם למקבוק פרו שלכם, אתם תצטרכו מתאם בשביל זה. אז מה, אפל לא יכלו לחשוב צעד אחד קדימה? כי באמת, אם זה היה חיבור USB-C, אז הייתם יכולים לחבר את זה משני הכיוונים, זאת אומרת, USB-C לאייפון ו-USB-C למקבוק. ומשהו עוד יותר מטומטם זה שהאוזניות שקיבלתם עם האייפון, או אוזניות שאפל בונים עליכם, שתקנו אם אתם רוצים איכות טובה יותר, צריכות לעבור דרך לייטנינג וזה אומר שהאוזניות שלכם יעבדו עם האייפון אבל לא יעבדו עם המקבוק ולמה אפל? הרי אתם ידעתם שאתם הולכים להוציא מקבוק פרו עם חיבורי USB-C אז למה לא לעשות גם את האייפון ככה כדי שהאוזניות יעבדו גם עם האייפון וגם עם המקבוק פרו ועדיין אתם יכולים להעיף את החיבור הזה של האוזניות לא יודע למה ומה בנוגע לכרטיסי זיכרון? הרי אפל הוציאה גם את הכניסה לכרטיס זיכרון במקבוק שלהם אז אולי אין ממש פתרון שנראה לעין בשביל זה, אבל יש כמה דברים שאפשר לחשוב עליהם. בעיקרון אתם יכולים לחבר את המצלמה שלכם עם כבל במקום להוציא את הכרטיס זיכרון ולהכניס, אבל זה דורש שיהיה לכם או מתאם, או לחכות לעתיד שיצאו מצלמות עם חיבור ו-USB-C. זאת אומרת שוב, הכבל האוניברסלי הזה של USB-C משני הצדדים כדי שתחברו את המצלמה למחשב. דבר נוסף שאפשר לחשוב עליו, אבל הוא באמת לעתיד הקצת יותר רחוק, זה שמצלמות היום בזכות הרזולוציה המאוד גבוהה והפריימים לשנייה מצלמות במהירויות מאוד מאוד גבוהות. אז אפילו הכרטיסי זיכרון לא תמיד מספיקים בשביל זה. לדוגמה המצלמה שצילמנו איתה את ה-Rewind הייתה צריכה מין SSD כזה שמתחבר עם... USB. אז ברגע שהדבר הזה יעבור ל usb c פשוט מנתקים את זה מהמצלמה ומחברים ישר למחשב. אז לסיכום, נכון לעכשיו ה usb c זה החיבור המושלם. אני מאמין שעוד שנה מעכשיו אנחנו נהיה הרבה יותר מוכנים אליו, ובעצם אנחנו כבר נוכל להשתמש בו בצורה הרבה יותר קלה ונוחה, בלי מלא מטעמים. אבל באמא שלכם, אפל, אם באייפון 8 אין חיבור USB-C... אז אני ממש אשמח לשמוע בתגובות מה אתם חושבים על החיבור הזה, ומעבר לכך, מה אתם חושבים על ההחלטה של אפל, לשים רק ארבע כניסות USB-C במקבוק החדש שלהם. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון הזה, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, ואל תשכחו להוסיף אותי בטוויטר, אינסטגרם, סנאפצ'ט ופייסבוק. כן. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.